טוב, קהל קדוש, אחרי הנועם, אז גם להוסיף קצת על מה שכבודו אמר, למלכה, לא בין ים, זה החידה, חידה בשתי תירוסים. גם כמדרש השירים, זה מספיק משהו. אבל ראיתי ברב עובדיה זצ"ל איזה משל מאוד יפה על הסמיכות של כיפור. הסמיכות של כיפור לסוכות. ברב עובדיה כותב עלינו, על חיילינו, על חטופינו, מפורש למען כל החולים. למשל, באדם שטעה ביער, גשם מבול, בוס וכפור ורוחות סוערות, הוא טעה, לא יודע איפה להמשיך, בטוח שהוא מכיר את השבילים, חושך ענן וערפל, לא יודע מה לעשות. הולך וטועה, פתאום הוא רואה מרחוק אורות של כרכרה. וואי, הלוואי שזה יהודי, הלוואי שזה לא איזה שודד, הלוואי שזה לא איזה פושע. לפחות אני אנצל, כרכרה מתקרבת, הוא רואה מולו בעל העגלה, יהודי, צדיק, עם זקן, ופאות, וכובע. סמן לו, עצור. תעלה מאחורה, תעלה. אתה היית פה בטעות עמורה. עולה לכרכרה מאחורה ולא רואה כלום, חושך מוחלט, חושך מצרים. מה יעשה? טוב, בסדר, לא חשוב. אחרי כמה דקות להתרגל לחושך. הוא רואה שהוא נמצא ארון מתים בתוך הכרכרה. וואו, הלוויה כנראה. אז לפחות יש פה קצת חם, אין רוחות. הלוויה, הולכים להוריד מצרים. מי יודע איפה הולכים עכשיו? טוב, כרכרה נוסעת, חצי שעה. באחד העיקולים של הדרך, המרכבה כמעט התהפכה ככה. הארון נפתח, והמת קם. אמר לו, חזור להפכה. נפעל. אמר לו בעל העגלה, לא, אל תפחד. זה לא מת. מישהו כמוך רצה טרמפ, ראה קור, גשם, מבול, נכנס לתוך הארון, חם שמה, נעים, שמה סמיכה. אדם, תאר אותו. תאר אותנו עוד דרך ארוכה, שעות. תאר אותו, הוא בן שיח, מאוד, זה לא אדם מת. תאר אותו, ישבו ודיברו, דברי תורה, גמרו דף יומי, גמרו הכל, גמרו את כל הלכות קריאת שמע וכל, הכל טוב. זה המשל. ברב עובדיה זצ"ל, אדם אחרי הנעילה, בנעילה, ראינו בנעילה, אפילו במקומות הכי, אין להם שום קשר, שום דבר. בנעילה אתה רואה פתאום אנשים שנפתחים. אתה רואה, הניצוץ היהודי שלהם נדלק. בורחים, הנעילה. הייתי במושב בכיפור, בכסף מתמלא, אנשים, נשים, בטח, כולם ביחד, אנשים בחיים לא ראו סידור. פתאום פותחים, רוצים ברכת כהנים. זה חסר אותי, תכנסים את האבא, תכנסים את אמא, כולם נכנסים ביחד בפנימה. נדלק להם משהו באמת ניצוץ חשמלי בלב, משהו מתעורר אליהם. מרגישים שהם שייכים לעם הזה, שייכים ליהדות. אבל מה? נגמר נעילה, יצאו להם, מה אתה רוצה להיות דתי? לרגע, כאן. קלפת קצת, זהו, עכשיו תחזור בחזרה לעיסוקיך. אומרים לו, אדוני, לא, מה שנדלק אצלך, זה לא מת, זה משהו אמיתי, משהו שהוא שייך לך. הניצוץ שלך הוא ניצוץ של יהודי, שאדם ישראל, גם שחטא ישראל הוא. תאיר אותו. איך מאירים אותו?
מיד המצווה הראשונה היא לעשות את הסוכה. מיד אחרי שהוא מתעורר, הוא רוצה להירדם, בואי נראה פעם, לא, קום, תבנה, קום תעשה את הסוכה. לכן המצוץ הראשון, הוא ממש בא לומר לנו, תתעורר, מצווה ראשונה, תקוע יוצא בסוכה. אמרנו, בוא נמשיך מה שאמר רב נועם, למה דווקא ענני כבוד, ולא המן, ולא באר של מרים, אז החידה, מביא שתי פירושים. אחד אומר, מה שאמר רב נועם אומר, אומרים לרבי השם ישמור אותו, אומר שזה מים ובשר, זה דבר שהוא חיוני, דבר לאוכל, למים, וענני כבוד זה רק לפינוק, בלי ענני כבוד גם כן היה אפשר להתקיים, אלא באים לסוכך, אתם אומרים בשענות, וסוכה תהל אצל יומם מחורף, ולמחסר ומסתור, מזר וממטר. זה אתם עושים את השענות. כן, זה היה. וראש שני אומר החידה, את המן ואת הבאר קיבלו אחרי את האומץ. אין מים, אין אוכל, אפשר קצר, וזה, רוצים לאכול, רוצים, אחרי שהתעוננו, מתעוננים, מתרעמים, למה ככה, ובוכים, לא בסדר, לא יתנו מצרים, המדבר הגדול הזה, אין מים ואין אוכל. הרי את העומד קיבלתם את זה, אבל את העיני כבוד לא היה שום תערומת, קיבלו אותם מתוך אהבה, מתוך... בשיר השירים רבה, אומר הגאון מווילנה פירוש יפה, למה ענני כבוד ולא משהו אחר? אומר הגאון מווילנה, אחרי חטא העגל, אז ענני כבוד הלכו. חטא העגל גרם שהשכינה תתרחק, תתבטל ענני כבוד, לא יהיו ענני כבוד. ואז כשמשה נולד, יום הכיפורים, ירד בכיפור, 40 יום, צדיק יתברך, אז אחר כך שהוא ירד, וכתוב שמה, הביאו לו נדבה בבוקר, הוא ירד ביוד, ביוד א' הוא עלה עוד פעם, ואז אומר השם, אני סולח לכם, הביאו את הנדבה בבוקר, אומר שם רש"י, פעמיים, בוקר של י' ב' ובוקר של י' ג'. בי' ד' אספו את הזהב, את הכסף, את המשכן. בט"ו המשכן הוקם וחזרו ענני הכבוד לשכון בדיוק בט"ו בתשרי. לכן היה כתוב, ועננך עומד עליהם. בדיוק אחרי חטא העגל, אומר השם הנה, אחרי חטא העגל, הלכו ענני כבוד, חזרו עכשיו עם משכן שנבנה, ועכשיו ענני הכבוד באו, ללא אותם ענני כבוד שהיו במדבר, אלא היו אלה חדשים שבאו, הנה משהו ג'דיד, באו עכשיו כולם לשרות השכינה. לכן כתוב עוד כמה פסוקים, כל העמים, וכתוב לעבודתך, כן, הקרבה של חג הסוכות זה הקרבה של השכינה, של ענני הכבוד שזכינו, זכות השם לראותם עוד עד עולם, אמן כן יהי רצון. אני רק רוצה להעיר הערה, אנחנו עכשיו במעין איזה פסטיבל דיכאון, וזה ממש לא נכון. עם ישראל תמיד חוגג דברים כלליים, אין דברים פרטיים ביהדות. אנחנו עם, השמחות, הצומות זה רק דברים שקורים לכלל ישראל, לא ליחידים. גם אם הרבה יחידים קורה להם משהו, זה יחידים. על יחידים לא שמחים, הם שמחים באופן פרטי. על רבים שמתו לא עצובים, הם עצובים באופן פרטי. על כל אחד כואב לנו הלב. אבל לא נעשה מחס וחלילה בשמחת תורה יום דיכאון לדורות, כי מתו 2000. זה חצי יום באושוויץ, רבע יום, עשירית יום באושוויץ. לא יודעים שמתו שם 20,000. ביום אחד. יש לעם ישראל כוח של עם, הכל זה עם.
גדליה זה לא צום על גדליה, כי שארית הפלטה נקטעה ועכשיו אנחנו בגלות. הכל זה עם. גם אם יש כאן 1200 משפחות, אוי ואבוי, כואב הלב, נלך נבכה איתם, הם באסונם, אין מה להגיד, הקריבו את קורבנם למעננו, הכל. אבל אנחנו ניצלנו הצלה גדולה בשמחת תורה. אם היימח שמם האלה לא היו תוקפים, והם היו תוקפים יחד, והיו מחכים למה שהם תכננו, אוי ואבוי מה היה קורה לנו. היה באמת אסון לאומי שהיה צריך להיות עליו אבל לאומי. זה שיש הרבה משפחות, זה לא אומר אבל לאומי. הרבה משפחות הקריבו את עצמם בשביל שלנו תהיה שמחה לאומית, ניצלנו. אנחנו בחג ההודעה, ריבונו של עולם, חג ההודעה. כל יום אומרים הלל. למה? כי יש שינוי בקורבנות. בסדר? הקרבת פר אחד פחות. חשבתי, הרי מה זה הפרים? הפרים זה כנגד אומות העולם. שאומות העולם יורדים, שיש להם עוד ירידה ולנו עוד הצלה. זה משהו לאומי, זה משהו כללי. זה מסמל משהו לאומי. תודה על כל דבר ודבר, כל שלב ושלב של התקדמות לאומית, של ניצחונות לאומיים. ולכם שנה שעברה לנו בשמחת תורה בימים האלה ממש בתוך לבנון, טיילנו בתוך לבנון, מצאנו שם מה שאתם לא רוצים של נשקים, ואחרי כמה ימים אתה כבר אומר למה אני הולך עם קרמי, אני עושה פה מה שאני רוצה. כל האיומים שאימו עלינו הם ברחו כמו זבובים, כמו זבובים. המג"ד אומר לנו המודיעין, המפקד אומר לה, אתה מזהה טנקים, תירה. אומר לו, אני לא מזהה. הוא אומר לו, מה אתה לא מזהה? הוא מפחד לראות, הוא יודע שהוא יתחסל תוך שנייה, הוא בורח. ואז הוא לא שומע יותר בקשר, הוא ברח. מצאנו עמדות ומוכנות, הכל הם ברחו כמו זבובים. כי עשינו להם את כל מה שעשינו, והמוסד, פילי פלאות והשם בעזרם. זה ניסי ניסים. לא להצטרף לפסטיבל הבכי. אנחנו בשמחה בית השואבה, בימים קדושים של שמחה, ניצלנו הצלה גדולה, צריך להודות על זה. זה לא פייר לריבונו של עולם, שעושה לנו כזה הצלה לאומית, ואנחנו מוחים. זה לא הגיוני. אתה הולך למשפחה, תפגע איתה פרטי, כמו בכל התורה, זה באמת בתאונת דרכים, וזה באמת על קידוש השם, זה הרבה יותר, פחות כואב, באופן פרטי. והוא זכה להיות קדוש השם. אנחנו את ההבחנה הזאת, אנחנו אנשים שמחות, והאבל זה דברים לאומיים. הולך למשפחה זה משהו אחר, אבל לדורות, לקבוע עכשיו יום כזה קבוע, מה פתאום? זה פרטי הפוך, אם אתם רוצים לקבוע חג. חג שמחת תורה, חג על ההצלה. לא נעים לנו בשמחת תורה, כי זה ביום אחר, אבל צריכים לקבוע חג על הדבר הזה. לא אבל. רק הערה הקטנה שלי, מודה לריבונו של עולם. ותודה רבה למארח. איזה זכות, איזה זכות. תודה רבה לבעלת הבית, לילדים, לאלופים.